אוקיי, אז בואו נראה איך אנחנו מוצאים תחומי קמירות וקעירות, והמשפט יאמר בעצם הדרך הנבונה ביותר, השיטה הכי נוחה ויעילה לעשות את זה, זה לפי הנגזרת השנייה. אז קצת תזכורת מהקליפ הקודם, פונקציה כמורה, זה פונקציה שנראית ככה, כמורה, פונקציה שהגרף שלה נראה ככה, הגדרנו את זה דרך אמירה שהמיתרים הם תמיד מעל הגרף, ואז אמרנו, אם הפונקציה גם גזירה, אז אפשר לומר שהמשיקים הם תמיד מתחת לגרף. הכל צריך להיראות מאוד אינטואיטיבי וברור. ויותר מזה, הנגזרת צריכה להיות פונקציה עולה, כי המשיקים בפונקציה כמורה, כשמתקדמים מנקודה לנקודה, השיפועים שלהם הולכים וגדלים. אבל שיפועי המשיקים זה בדיוק הנגזרת. אז ראינו, אני אכתוב ראינו, שעבור F גזירה מתקיים F כמורה אם ורק אם, אם ורק אם, זה אומר שזה נכון לשני הכיוונים, F תג עולה. אוקיי? אז זה היה האפיון שראינו. ועכשיו המשפט שבו אנחנו בעיקר נשתמש יגיד את הדבר הבא. אם F גזירה פעמיים, גזירה פעמיים זה אומר שהיא גזירה, כלומר יש אפתג, וגם אפתג גזירה, כלומר יש אפתגיים. אם היא גזירה פעמיים, כלומר יש אפתגיים, אז F כמורה, אם ורק אם, אפתגיים חיובית. אוקיי, האמת היא שהגדרנו את זה במובן החלש, אז נכתוב אי שלילית. אז למה זה נכון? למה זה נכון? זה נובע מזה. אם היא כמורה, אז הנגזרת עולה. עכשיו תחשבו על הנגזרת כפונקציה בפני עצמה. מתי פונקציה היא עולה? זה דיברנו כשדיברנו על תחומי עלייה וירידה של פונקציה. פונקציה היא עולה אם הנגזרת שלה חיובית. עולה בלי ממש, אם הנגזרת שלה היא שלילית. מה זה הנגזרת שלה? היא זה אפתג. אז הנגזרת שלה זה אפתגיים. אז אף כמורה, אם ורק אם אפתג עולה, אם ורק אם אפתגיים חיובית. וזה המשפט שבו בדרך כלל נשתמש. אוקיי? אני רק העיר, כאורה, אף כאורה, אם ורק אם, כאורה זה ההפך, כן? כאורה. F כאורה, אם ורק אם, F תגיים, קטנה שווה 0. אוקיי, אז זה המשפט השימושי, אם הוא כל כך שימושי, בואו נדגים את השימוש בו. אז דוגמאות. נתחיל מדוגמה שאנחנו מכירים ויודעים מה הולך לצאת, אבל בואו נעשה את זה מסודר. אז F של X תהיה הפונקציה סינוס X. הנגזרת שלה, אני רוצה למצוא את F תגיים, את הנגזרת השנייה, כי בעזרת הנגזרת השנייה אני הולך להכריע לגבי הקמירות. אבל אני לא יכול למצוא את F תגיים בלי למצוא קודם את F תג. אז F תג זה קוסינוס X, ולכן F תגיים, הנגזרת השנייה, זה הנגזרת של הנגזרת, זה מינוס סינוס X. מה מעניין אותי? מעניין אותי מתי הנגזרת השנייה היא שלילית. זה יגיד שהפונקציה הכמורה. שהפונקציה כמורה. מתי הנגזרת השנייה היא חיובית? זה יגיד שהפונקציה כאורה. אז איך נראית מינוס סינוס X? אני מצייר את F תגיים. זה מינוס סינוס X, זה צריך להיות תמונת ראי של סינוס ביחס לציר X. כלומר, סינוס נראית ככה, אז מינוס סינוס נראית ככה. תגידו לי אם אתם מסכימים. זאת F תגיים. מינוס סינוס X. מסכימים שככה היא נראית? אז בואו נראה את תחומיה. פה זה 0, פה זה פאי, פה זה 2 פאי. נמשיך עוד טיפה פה. פה זה מינוס פאי, נכון? אז מעניין אותי הסימנים של F תגיים. אז בתחום הזה היא חיובית, בתחום הזה היא שלילית. בתחום הזה היא חיובית, בתחום הזה היא שלילית. מסכימים?
אני אאסוף את זה שוב בטבלה, כמו שעשינו כשהסקנו מידע לגבי F מ-F tag, שזה היה נקודות קיצון ותחומי עלייה וירידה, אני אעשה אותו סוג של צורת ביטוי, צורת כתיבה, לגבי הסקת מידע מ-F tagיים לגבי F. אז פה אני ארשום מהי F tagיים, ופה אני ארשום את F. איפה F tagיים משנה סימן, איפה היא מתאפסת לי בעצם, אז יש לי פה את כל ה-0, מינוס פאי, פאי, שני פאי וכן הלאה, במקרה הזה יש הרבה, ואני רושם את הסימנים שלה. אז בין מינוס פאי ל-0 היא חיובית, פה היא שלילית, בין 0 לפאי, פה היא חיובית, פה היא שלילית וכן הלאה. אפשר להמשיך את זה במקרה הזה, נכון? מה זה אומר לי, איך אני כותב את המידע הזה לגבי F? אז כאשר F תגיים שלילית, F כאורה, זה מה שאמר המשפט. אז כאורה אני מצייר ככה. שימו לב, זה לא F תגיים. כש-F תגיים שלילית, זה כאן האמת, זה המקטע הבא. קצת הפלגתי מעבר ל... נכון? פה היא שלילית. אני לא מצייר איך F תגיים נראית, אני מצייר איך F נראית. אוקיי? כש-F תגיים שלילית, F הולכת להיות כאורה. כש-F תגיים חיובית, F הולכת להיות כמורה. כש-F תגיים שלילית, כאורה, כמורה, כאורה. אוקיי? ועכשיו אני יכול לצייר את הגרף של F מבחינת כמירות וכאירות. אז איך נראית F? F זה סינוס המקורית, והיא נראית, אנחנו יודעים, ככה. נכון? אז פה זה... זאת סינוס עצמה, פונקציה שאנחנו רוצים, אז פה זה מינוס פאי, פה זה 0, פאי, 2 פאי וכן הלאה, ובואו נסתכל בטבלה. בין מינוס פאי ל-0, F כמורה. בין מינוס פאי ל-0, F כמורה. בין 0 לפאי, F כאורה. בין 0 לפאי, F כאורה. מאוד קל, יישום ישיר של המשפט, רק לא להתבלבל בין מי נגד מי פה. F tag בכלל לא ציירתי אותה כאן, היא לא, זה לא המידע שכרגע אני אוסף, באופן כללי בחקירה אני גם אשתמש במידע על F tag, ציירתי רק את F tagיים ואת F, סימן F tagיים קובע כמירות וכאירות של F. בואו נעשה עוד דוגמה. אז הנה דוגמה מספר 2, והפעם נתחיל מאיזה פונקציה שאני לא יודע איך נראה הגרף שלה. אוקיי? אני הולך בעזרת ה... אני הולך לעשות חקירת פונקציה, האמת. לגמרי. אוקיי? אני אפילו אמצא את F-tag ואיפה היא מתאפסת ונעשה הכל. אז הנה, דוגמה. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה למצוא את F-tag. איך אני מוצא את F-tag? יש לי שתי דרכים. או לכתוב את זה כ-X בריבוע, אז אולי נעיר פה. אולי נפנה לנו טיפה מקום. אז נזיז את השתיים לכאן, זה דוגמה שתיים. תראו איך פספסתי את העיגול. אוקיי, את זאת אני יכול לכתוב באותו כסף כ-x בריבוע ועוד 3 בחזקת מינוס 1. מסכימים שזה אותו דבר? אוקיי, אני רואה, אני לא אסתכל על אף אחד מסוים, הנה, אני יוצא מעיניים. אני רואה שחלק מכם, כשאני כותב ככה, כבר ברור, ברור, וחלק יש להם רגע של בעתה, קטן כזה. הי, למה זה וזה אותו דבר? זה נורא חשוב, אנחנו משתמשים בזה הרבה. בבקשה לחזור לקליפים על הפולינומים ומעריכיות וחזקות והכל, ולהיזכר בהגדרה של חזקות רציונליות, ולמה זה וזה אותו דבר? פשוט משתמשים בזה המון, צריך להרגיש עם זה נורא חופשי, נורא טוב. אוקיי, מה זה F-tag? אז או אני יכול לגזור את זה לפי נגזרת של מנה, או לגזור את זה לפי כלל השרשרת. אז בואו נעשה את זה. אז זה מינוס 1 יורד,
זה בחזקת מינוס 2, x בריבוע פלוס 3 בחזקת מינוס 2, כפול הנגזרת הפנימית, 2x. ברור מה עשיתי? בסדר? כולה? יופי. אוקיי. עכשיו את זה אני יכול לכתוב, בואו נייפה אותו, אז יש לי את המינוס, נכתוב את זה ככה, מינוס ה-2x הזה, חלקי חזקת מינוס 2, זה לשים ריבוע במכנה. אז זאת F-tag. עכשיו מהי F-tagיים? F-tagיים זה לגזור את זה. לגזור את F-tag. אני אצטרך טיפה יותר מקום, אני אעשה את זה על ידי נגזרת של מנה, במקרה הזה. אז F-tagיים, אז זה המונה גזור, מינוס 2, כפול המכנה לא גזור, x בריבוע פלוס 3 בריבוע. פחות, המונה לא גזור, אז זה פלוס 2x, כפול המכנה גזור. אז הנגזרת של המכנה זה פעמיים, כפול 2, כפול x בריבוע פלוס 3 בחזקת 2 פחות 1, כלומר 1, ושוב כפול הנגזרת הפנימית, כפול 2x. בסדר? כל זה חלקי מכנה בריבוע, x בריבוע פלוס 3, בריבוע, בריבוע, ברביעית. בסדר? כולם איתי, כולם יודעים כבר לגזור חופשי פונקציות? אוקיי, תשימו לב גם שכל מה שאנחנו עושים, אנחנו המון מהחקירה מבוסס על F-tag ו-F-tagיים. ואנחנו עוד נראה, עוד לא סיימנו. חייבים לדעת לגזור בכיף, באמת בכיף. אוקיי, את זה אפשר לייפות טיפה. תראו, יש פה גורם חיבורי זה פלוס זה. לשניהם יש x בריבוע פלוס 3, אני יכול לצמצם גורם משותף מפה ומפה עם 1 מפה. אז את זה אני אהפוך ל-1, כלומר העיף את ה-2 הזה. את זה אני לגמרי העיף, ופה אני אהפוך את זה ל-3. צמצמתי x בריבוע פלוס 3 גורם משותף. אז מה נשאר לי? למטה נשאר לי x בריבוע פלוס 3 בשלישית, ולמעלה יש לי, בואו נראה מה יש פה, יש פה 2 כפול 2 כפול 2 זה 8, 8x בריבוע פחות 2x בריבוע זה 6x בריבוע פחות 6. זהו, זאת הנגזרת השנייה. אפשר אפילו אותה לכתוב, לעשות עוד צעד אחד, כי יעניינו אותנו השורשים שלה, אז אני אכתוב את זה 6 פעמים, x בריבוע פחות 1, כלומר x פחות 1, x ועוד 1, חלקי, המכנה אני אשאיר אותו, x בריבוע פלוס 3, בשלישית. בסדר? אז זה לא היה מיידי, צריך לעבוד, וזה יקרה בהרבה דוגמאות, אבל מצאנו את F-tag ואת F-tagיים. אוקיי? עכשיו מהם אני רוצה להסיק מידע. אז מה המידע? מ-F-tag אני אדע איפה הפונקציה מקבלת נקודות חשודות כקיצון, איפה היא עולה ואיפה היא יורדת, ולסווג את נקודות הקיצון. מ-F-tagיים אני אדע איפה הפונקציה כמורה ואיפה הפונקציה כאורה. אז בואו נתחיל מ-F-tagיים. אז אני אעשה לי פה טבלה, כמו שעשינו בדוגמה הקודמת, הרשום F תגיים ו-F. ובואו נראה. F תגיים יכולה להתאפס כש-X שווה 1 או מינוס 1. שם F תגיים מתאפסת. אז נרשום פה את מינוס 1 ואת 1. ובואו נראה איך היא מתנהגת בין התחומים האלה. תראו, זאת פרבולה, נכון? זאת פרבולה. מחייכת, המקדם של x בריבוע חיובי, נכון? אז המונה הגבות, סליחה, המכנה הוא תמיד חיובי, כי זה x בריבוע ועוד 3, כל זה בשלישית, אז זה תמיד חיובי, בגלל ה-x בריבוע הזה. אז מה שקובע את הסימן זה רק המונה. המונה זה פרבולה מחייכת, בין השורשים הסימן יהיה מינוס, ומחוץ לשורשים הסימן יהיה פלוס. בסדר? שוב,
אני רוצה לקבוע את הסימן של F תגיים. זו, זה או זה, שניהם זה שתי דרכים שונות לכתוב את F תגיים. למה אני רוצה את הסימן של F תגיים? איפה ש-F תגיים, המשפט אמר לי, איפה ש-F תגיים שלילית, הפונקציה כאורה. איפה ש-F תגיים חיובית, הפונקציה כמורה. בסדר? זה המשפט. איך אני קובע את הסימן של F תגיים, שממנו אני למד על הכמירות והכהירות של F? אני מסתכל על F תגיים. F תגיים, המכנה שלה הוא תמיד חיובי, כי כל מספר בריבוע זה אי שלילי, ועוד 3 זה כבר חיובי, בשלישית זה חיובי. אז המכנה הוא תמיד חיובי, לכן הסימן נקבע לפי המונה. מה המונה? המונה זה פרבולה מחייכת. השורשים שלה אני רואה פה הם 1 ומינוס 1. פרבולה מחייכת, בין השורשים היא שלילית, מחוץ לשורשים היא חיובית. לכן, בין השורשים שלילית, מחוץ לשורשים חיובית, איפה ש-F תגיים חיובית, הפונקציה כמורה, איפה ש-F תגיים שלילית, הפונקציה כאורה. האם עד כאן ברור? בסדר? אוקיי, מפה אני עוד לא יודע איך נראית הפונקציה. אני יודע שהיא הולכת להיראות משהו כזה, אבל זה לא מספיק לי עדיין. אני חייב את הרבה מידע שאני יכול לדלות מ-F תג, בשביל באמת לקבל את הגרף. אז מה אני יודע מ-F תג? אז בואו נחזור ל-F תג. F תג, הנה F תג, איפה F תג מתאפסת? F תג מתאפסת רק ש-X שווה 0, נכון? והמכנה פה שוב הוא תמיד חיובי, תמיד, אז המונה קובע את הסימן, אז בואו נעשה את אותה טבלה שתמיד עשינו עבור F tag, F tag ו-F, אז אמרנו שהיא מתאפסת ב-0, אם X הוא שלילי, אני כופל אותו במינוס 2, אני מקבל פה משהו חיובי, אז הנגזרת היא חיובית כש-X'ים שליליים, אם X הוא חיובי, כופל אותו במינוס 2, אני מקבל משהו שלילי. אז זה הסימנים של F tag. מסקנה, F עצמה עולה כשהנגזרת חיובית, יורדת כשהנגזרת שלילית, ולכן 0 היא מקסימום מקומי. בסדר? עכשיו יש לי הרבה אינפורמציה, אני צריך ממנה לייצר את הגרף. מה האינפורמציה? על הפונקציה. באפס יש לה מקסימום מקומי, משמאל לאפס היא עולה, מימין לאפס היא יורדת. ופה, בהתאם לאיפה ממוקמות מינוס 1 ו-1, יש התנהגות שונה של הכמירות. בואו ננסה לצייר את זה. האמת שנורא בא לי לצייר את זה על אותו לוח, שתוכלו לראות את כל האינפורמציה, אז אני מחוק כאן את החשבון של F תגיים שתקוע לנו. אז זה מה שיצא לנו F תגיים, אני יכול לכתוב את זה כאן. וברשותכם אני אקח ואצייר שוב את הטבלה הזאת על F תג, אני רק אעשה אותה יותר למעלה. אז את F נוכל לשים פה באמצע. אז הטבלה שהייתה לנו F תג, F, 0, פה היא מתאפסת. היה לנו חיובי פה, שלילי פה, לכן עולה פה, יורדת פה. ופה מקסימום מקומי. אז זה המידע שדלינו מהנגזרות עד כה. בואו נצייר את הגרף. אז הנה ציר X, והנה ציר Y. מה אני יודע? קודם כל ב-0 יש לי מקסימום מקומי. מה ערך הפונקציה ב-0? 1 חלקי 0 ועוד 3, אז הערך הוא שליש. אז הנה שליש, זה הערך שליש, פה יש לי מקסימום מקומי. תשימו לב שהפונקציה הזאת אגב היא תמיד חיובית, אין לה חיים מתחת לציר X, נכון? לכל X המכנה חיובי, 1 חלקי זה עדיין מספר חיובי. עכשיו איזה עוד נקודות? אז זה 0, איזה עוד נקודות חשובות יש לנו? יש לנו את מינוס 1 ואת 1. אפשר לחשב את הערכים. אז מה ערך הפונקציה ב-1? 1 חלקי, 1 בריבוע זה 1, ועוד 3 זה 4, זה רבע. אז ערך הפונקציה ב-1 הוא רבע, נגיד כאן.
וערך הפונקציה במינוס 1 זה אותו דבר, כי אני מעלה בריבוע. אז הנה, יש לי את הערכים בנקודות האלה. עכשיו, פה הפונקציה עולה עד לנקודת מקסימום, ופה היא יורדת. אבל הירידה היא לא קו ישר, אלא בין מינוס 1 ל-1 הפונקציה כאורה. כלומר, אני רואה משהו, אולי נעשה בכחול, שנראה כך, כאור. הנה, כאור. ומשמאל למינוס 1 ומימין ל-1, יש פה שינוי של הכאירות והכמירות, היא נראית ככה. היא משנה את כיוון הכאירות שלה. היא הופכת מכמורה לכאורה. אז ככה נראה הגרף של הפונקציה. בסדר? אגב, ההידבקות הזאת לציר ה-X, גם כש-X'ים הולכים וקטנים לעבר מינוס אינסוף, וגם כש-X'ים הולכים וגדלים לעבר אינסוף, זה משהו שאנחנו עוד לא דיברנו עליו, זה תופעה שנקראת אסימפטוטות, ואנחנו נצטרך לדבר עליה. אבל כל מה שאני יודע, שהפונקציה ממשיכה לרדת, נכון? ממשיכה לרדת, אבל היא אף פעם לא נעשית שלילית, כי הפונקציה הזאת תמיד חיובית. לכן הדבקתי אותה לציר, ולא מגיעה אף פעם, אבל מתקרבת ומתקרבת, ובצורה כאורה. כאורה. אוקיי? אז פה היא כאורה, כמורה, כאורה. בסדר? האם ברור? אוקיי. אז תראו, קראתי לקליפ הזה מציאת תחומי כמירות וכאירות לפי הנגזרת השנייה, אבל אנחנו כבר עושים חקירת פונקציה. אנחנו כבר כמעט, חוץ מטיפה לדבר על הסימפטוטות ועוד כמה דברים קטנים, בעצם אנחנו כבר די אספנו את רוב המידע שיש, ואנחנו יודעים להתחיל מנוסחה, לא יודעים איך נראה הגרף, לא ידענו לצפות לדבר כזה, והנה קיבלנו אותו. אוקיי? כלומר, אנחנו כבר יודעים לעשות חקירת פונקציה. אוקיי, עוד דבר אחד שקשור לנגזרת השנייה, זה נושא שנקרא נקודות פיתול, וזה יהיה בקליפ הבא.